שהמועמדים האלה, השישה האלה, הם אפרת יהודה לוין, שכתבה ספר בשם הסירי חול מעינייך, ספר שירה דו-לשוני, ג'רייס חורי עם ספר שנקרא לנגן על הצרימה, נדאג' דאאס עם ספר שנקרא צבעי הקשתות, לובשי הגופיות, ספר שדיברנו עליו כאן, של mm -hmm. נדיה טחאוקה בושנק, mm -hmm. ודניאלה כרמי. סופרת שאני מאוד מחבבת, עם ספר בשם זית הזהב של הקוקטייל הציוני. אני אוהב את השם הזה. שם יפה. וספר נוסף uh, שהוא שהועמד לפרס, נקרא uh, הפרס. <laughs> יפה. נכון. <laughs> של מתי שמואלוף. נכון. כאמור, מתוך הספרים האלה ייבחרו יבח... שני הזוכים, ויוענק להם פרס כספי של 30 אלף שקלים. כן. פרס שולמית אלוני מבקש לטפח יוצרים במגוון סוגות היצירה. שעשייתה מעלה תרומה משמעותית לביסוס מורשה של שולמית אלוני ולמצווה כתשתית ערכית לחברה, היש... לחברה הישראלית הומנית מתוקנת ושוחרת שלום. זה מאוד חשוב. שנהיה חברה ישראלית הומנית מתוקנת ושוחרת שלום. פרס מוענק בכל שנה ליוצר או יוצרת או, ש... או יוצרים ויוצרות שהיא יצירה בעלת זיקה לתרבות העברית ולתרבות הערבית המקדמת זכויות אדם, צדק חברתי וחיים משותפים בשני תחומי יצירה, אחד פרוזה ושירה והשני קולנוע, מייצגים אודיו ויזואליים ותיאטרון. בעבר זכו בפרס הזה עמל מורקוס, דוד טרטקובר, אבי מוגרבי ומירה עוואד. בין השאר אה, יושבת ראש ועדת הפרס, היא פרופסור גבריאלה שלו, אז אנחנו מאחלים בהצלחה לכל המועמדים שהם אה, נכון. ראויים וטובים. נכון, בהחלט. אז אה, טוב, לכבוד הפרס הזה אנחנו נקרא קצת אה, מתוך חלק מהספרים. אה, בוא נקרא מתוך לובשי הגופיות של נדיה תחאו קבושנק, ספר שיצא בהוצאת הקיבוץ המאוחד. השעה מאוחרת, הוריי הלכו לישון. אחיו העיל וחברו הסתגרו בחדרו. ואני שומעת אותם צוחקים. אני יושבת על מיטתי, בין המון בגדים מיואשים, שחלקם גלשו אל הרצפה. אולי קיוו שבאורח פלא ימצאו עצמם במזוודה שבה הם אמורים להארז, משתוקקים כבר כמה ימים שיקפלו אותם, או לפחות שיגלגלו וימחו אותם לתוכה. אולם אני עוד לא מוכנה לארוז. מוקדם יותר ביקרתי את חנין, שמתחתנת מחר עם הישאם. הוא גר עם משפחתו בדיר אל-חנה, הרחק מהכפר שלנו. חברתי מילדות דיברה בהתרגשות על החתונה ועל הלילה הראשון עם אישם בכפר שלו, ואני לא הפסקתי לחשוב האם אוכל לשלוח לשם ביחד איתה את מחברת היומן שלי ובתוכה הסוד. אני לא מתכוונת לקחת אותה איתי לירושלים ולא יכולה להשאירה כאן בבית, מחשש שאחד מבני המשפחה ימצא אותה ויתפתה להציץ ולקרוא. האם תוכל חנין להכיל את השנה שעברה עליי ואת האנשים שהכרתי? אלה שראויים שאזכור אותם ובעיקר אלה שלא. אך מעשיהם המתועדים ביומן כלואים במגירה בשידה שלידי, ולא נותנים לי מנוח. אני יודעת שעד אשר ישחרורו מן המגירה ויראו אור יום, לא אצליח לארוז. ישובה על המיטה, עדיין בשמלה שלבשתי הערב, כשביקרתי את חנין, אני מוצפת זיכרונות ומחשבות שמסתבכות זו בזו, כאילו היו החלבון הכי ארוך בעולם. אני מוציאה מהמגירה את היומן שכתבתי בשנה החולפת, הראשונה ללימודיי בירושלים. פותחת בעמוד הראשון ומתחילה לקרוא. החלבון הכי ארוך בעולם. זה יפה! מאוד החלבון מאוד הכי ארוך בעולם. המחשבות כאילו היו החלבון, מסתבכות זו בזו כאילו היו החלבון הכי ארוך בעולם. בואי נקרא גם מתוך הפרס של מתי שמואלוב שיצא בהוצאת פרדס. יום לפני כניסת שנת 2016 התכסו שמי ברלין בעננים רכים, כמו רבבות של חיתולים שנשפכו לתוך העליונים התחולים כהים. בתוכניות הבוקר אמרו שירד מבול ותגיע סערה בקרוב. חזי חיכה בתור בסופרמרקט מול הבית שלו בשכונת נויקלן. המצח שלו, <coughs> סליחה, המצח שלו היה מקומט כמו מפה, <coughs> סליחה, מתרגש מהקריאה. <coughs> כמו מפה לעולם חסר שם. עיניו היו ירוקות חומות שהשתנו לפי החסיבה לשמש, ומעליהן נמתח זוג גבות מחוברות כמו של ליאם גלגר. מכנסי הג'ינס שלו נתפרו בישבן לאחר שנקרעו על גבי האופניים יותר מפעם אחת ונעלי הספורט האדומות שלו השחירו בקצותיהן. דקות קודם לכן נכנס לפייסבוק מהטלפון הנייד והתבייש בעצמו. מצד אחד רצה לטוס לפגישת המחזור לבדוק מה עשו חבריו בכל העשורים שעברו מאז שנות התשעים. חומר מצוין לכתיבה, קיווה. מצד אחר לא היה לו מספיק כסף הוא התבייש לבקש שוב מאלנה. לא שאלנה הייתה מסכימה לתת לו כסף אחרי שהבטיח לקנות שולחן חדש למטב� והלך ובזבז את כל הכסף בלילה אחד של הרצת שורות של קוק. וזאת לא הייתה הפעם הראשונה, רק שהפעם היא תפסה אותו על חם בשולחן העבודה כשחזר מאוחר מהבר. ברגע הזה הבינה שיש לו בעיה רצינית ודרשה ממנו לטפל בעצמו. הוא הבטיח לה, לה, לה להתחיל ללכת לפגישות של מכורים אנונימיים, והאשים את הלחץ של הכתיבה, את עובדת היותו מהגר חסר יכולת לשלוט בשפה הגרמנית, ואת האקלים הקשה של החורף המדכא. דבר אחד לא אמר לה. שהיא הפכה את הסקס הכיפי שלהם לעבודה מסובכת במטרה להביא צאצא לעולם. ובכל זאת, בתוך תוכו ייחל להשיל את עורו להתעורר עם צאצא שיקרא לו אבא. ושני הזרמים המתנגדים הללו לברוח מהאבהות ולהתקרב אליה, בראו בו עליות וירידות. ביום אחד חש שההיריון נכפה עליו, וביום אחר התגאה בדבר מול חבריו. וככל שלא היה שלם עם המילים שהוצאים מפיו, כך היה פורק את זעמו על אלנה. טוב, נאחל uh, לכל המועמדים, נכון, uh, נשמע מסקרן, אולי uh, מאזינים יסתקרנו פה.